שוב שלום, לאחר שגמרנו פחות או יותר לבנות את הדרישות הבסיסיות שלנו מהאתר, לומד שלנו תפריט ודף בית וחדרים ומסעדה וגלריה תמונות ודף צרו קשר, בואו נראה לאן הגענו, ויש לנו אפילו טופס יצירת קשר, ואפילו בדף הבית יש לנו חדשות נגללות, הגיע הזמן קצת לדבר על מראה האתר. אני מעריך שרובכם רוצים פחות או יותר מהשיעור הראשון להיפרד מהלוגו הזה, ומהכיתוב כאן שיש לכם ודברים אחרים. בעצם אנחנו מגיעים לשלב של לדבר על העיצוב. אז אני חוזר לממשק הניהול שלנו, וכל נושא העיצוב של האתר מתרכז בדבר שנקרא תבניות, תבנית, טמפלט מנג'ר. בגדול אני רוצה קצת להגיד משהו על תבניות. תבניות זה בעצם כמו סמלה. המראה של האתר נקבע על ידי התבנית שקובעת גם את ה... גודל האות וצורת האות והצבעים שיהיו וכולי וכולי, וזה כמו סמלה שאפשר להחליף. אנחנו מחליפים תבנית, בעצם מחליפים את המראה של כל האתר. בג'ומלה, בגרסאות החדשות של ה-1.6, 1.7, 2.5, זה מה שאנחנו מראים כרגע, יש חידוש, ולכל תבנית יש גם סטיילים שונים. זאת אומרת, אפשר לעשות כמה עיצובים שונים לתבנית ספציפית אחת. אנחנו משתמשים בקורס הזה, לפחות בשלב הזה של הקורס, בתבנית שקוראים לה ביז 20. ואם אני מסתכל כאן בדף שלה, שהגעתי מה-extensions לטמפלט מנג'ר, אני מקבל כאן אפשרות לראות את הסטיילים, את העיצובים השונים של התבניות, וגם לראות את התבניות השונות שמותקנות לי. אם אני לוחץ לטמפלט, אני אקבל את התבניות השונות שמותקנות לי. אז אני הולך רגע לסטיילס, ואני רואה שיש לי... לביז 20 אני נמצא כרגע, היא מסומנת לי עם הכוכב הכתום שהוא ברירת המחדל. מה קורה אם אני לוחץ על הסטייל? הוא מאפשר לי לעצב אותו קצת. למשל, הוא מאפשר לי, אתם רואים כאן את הלוגו, או לבחור לוגו מתוך תמונה אחרת, אם אני אכין לעצמי לוגו אחר וללביש אותו כאן, או לעלות לוגו מתוך המחשב שלי. או בכלל לנקות את הלוגו, אני לא רוצה את הלוגו. ואז אני יכול לכתוב כותרת לאתר, במקום הלוגו אני אכתוב כותרת שנקרא לה למשל צימר, בעברית כמובן, צימר קטן בגליל, ובכותרת משנה המקום שאותו לא תרצו לעזוב, ונעשה סייב. בואו נלך לאתר, נעשה רפרש, זה כבר נראה יותר טוב, האמת ש... יש כאלה שיגידו זה מספיק להם, האתר גמור. ויש כאלה שירצו כאן עיצוב קצת שונה. ומה שאני רוצה להראות, שלתבנית הזאת, לביז 20, יש כאן דבר שנקרא טמפלט קולור, בעצם המבחר הצבעים שלה, וזה בעצם קצת יותר מזה, זה ממש עיצוב שונה. כרגע אנחנו נמצאים על מצב של נייצ'ר. אם נחליף את זה לפרסונל, ונעשה סייב, ונלך לאתר ונעשה רפרש, תקבל את האתר מעוצב כמעט לגמרי שונה, זאת אומרת התפריט במקום שהוא היה כאן בפינה הלך לכאן, יש לנו כאן את הטקסט, יש לנו כאן תמונת רקע שהיא לא כל כך מתאימה לנו, אנחנו לא כל כך מתנדבים, ואולי הייתי רוצה להחליף את זה בתמונה אחרת. כאן נכנס לעבודה כלי נוסף, כלי עבודה לדעתי אחד החשובים ביותר לבוני אתרים, הוא כלי שקיים בווריאציות שונות לדפדפנים שונים. אני עובד איתו על דפדפן פיירפוקס, והכלי הזה נקרא FireBug. כאן אני רואה את האייקון של ה-FireBug ואני מפעיל אותו, ואז מי שרוצה שיתקין פיירפוקס ואחרי זה יחפש FireBug, אני רק אראה לכם שאפשר להתקין את זה אצלכם, אם אתם עובדים עם הגרסה של הקורס, המערכת שמורידים מהקורס, שזה כבר מותקן והכל, אז גם הפיירבג מותקן לכם. מי שעובד על פיירפוקס, מי שלא רוצה להתקין, פיירבג מתקינים ויש לכם את הדבר הזה. הרעיון בפיירבג הוא שהוא מחלק את המסך לשניים. חלק אחד זה האתר, חלק שני גם הוא מתחלק, כמו כל דבר לא בצהל, לשניים, לא לשלוש. כאן אני רואה את הקוד HTML של מה שכתוב לי, וכאן אני רואה את הגדרות העיצוב, הגדרות ה-CSS השונות. יש לי כאן כפתור כחול כזה, שנקרא אינספקטור, ואני יכול איתו לסמן את הדיבים השונים, האזורים השונים באתר. נגיד שאני בוחר את הדיב עם התמונת רקע הזאת ואני לוחץ, אז אני מקבל כאן בצד ימין את הגדרות
ה-CSS, הגדרות העיצוב שלו, ואני רואה שלתמונה הזאת, אותה תמונה, אם אני עומד עליה כאן, איפה שכתוב פרסונל 2 PNG, קודם כל אני רואה שזה באמת התמונה, ואני גם רואה איפה היא נמצאת. נמצאת בתוך איזושהי תיקייה פנימית, כי יש כאן שתי נקודות, והתיקייה הפנימית הזאת היא התיקייה של התבנית. בתוכו יש תיקייה שנקראת Images, בתוכו יש תיקייה שנקראת פרסונל, ובתוכו יש את הקובץ הזה שנקרא פרסונל 2 PNG. איפה זה נמצא אצלכם? בתוך התוכנת שרת מקומי שלכם, אני עובד על מקינטוס, שזה קצת שוני, אבל בשרת המקומי שלכם, גם אצלכם, יש תיקייה שנקראת htdocs. אוקיי? בתוכו יש לכם J25 או קורס 25, גם ב-J25 יש לכם את זה, ובתוכו יש לכם תיקייה שנקראת טמפלייט, שזה התבניות. בתוך התיקייה, את הטמפלייט, אתם זוכרים, אנחנו עובדים את התבנית שנקראת Biz20, אז זה בתוך התיקייה הזאת. ובתוכה יש לי תיקיית Images, ובתוכה יש לי תיקייה שנקראת Personal, ובתוכה יש לי קובץ שנקרא Personal 2 PNG, את הקובץ הזה אני פותח בפוטושופ, ואני מקבל אותו כאן. שימו לב שהקובץ הזה גדול יותר ממה שבאמת נראה באתר, ובעצם אנחנו רואים רק את מה שנמצא פה פחות או יותר מעל ה-W, אני אראה את זה רגע באתר. רואים רק מה שנמצא מעל ה-W, מה שמעליו אנחנו לא רואים, אבל אנחנו צריכים לטפל בכל התמונה. אז אני אעשה את זה מהר. זה הקטע לשלב באמת את עבודת המעצב, או מעצבת אם אתם עובדים. ואני הורדתי תמונה, זה הנוף שנשקף מהמקום שבו אני מתגורר בגליל. ואת המקום הזה הלבשתי על תמונה בגודל הזה. סימנתי על עצמי פחות או יותר איפה זה נגמר, ועל כאן עוד הלבשתי את ה... לוגו וכיתוב והכל, ואת זה אני שומר כקובץ במקום שאני צריך לעשות את זה. אז אני אשמור את זה שוב, לא להתייחס בדיוק למקום המדויק שאני שומר את זה, כי המיקום אצלי הוא קצת שונה, אבל הרעיון הוא מאוד מאוד דומה. אני מחפש את השרת המקומי, את ה-htdocs, זה גם אתם עושים. אצלכם זה J25, אצלי זה קורס 25, זה לא, זה פחות משנה. טמפלייט זה של כולנו, הטמפלייט שאנחנו עובדים איתה זה ביז 20, ובתוכה יש תיקיית אימג'ז, בתוכה יש תיקיית פרסונל, ואני שומר את הקובץ הזה, ואני קורא לו כמו הקובץ שיש כאן, פרסונל 2, בודק שזה יהיה PNG, כמו PNG כאן, קיצור שיהיה בדיוק אותו דבר. הוא אומר לי, כן, צריך להחליף את זה, כן, אני מחליף את הדבר הזה, אני הולך אל האתר שלי, עושה רפרש קטן, ואני מקבל את הדבר. אני צריך להוריד את הכיתובים הלבנים כדי שזה יתאים יותר, ולכן אני חוזר כאן ופשוט מוחק את הכיתובים האלה, כי יש לי אותם הרבה יותר יפה בפוטושופ עשוי, סייב, ומקבל את האתר בצורה כזאת. זה פחות או יותר העיצוב הבסיסי הכי קל שאתם יכולים לתאר לעצמכם. אם זה מסובך אז כל מה שיבוא הלאה זה הרבה יותר מורכב, אבל זה הדבר הבסיסי, שימוש בתבנית שקיבלתם עם האתר ומה שאפשר לעשות איתה. בהצלחה לכם.